יכולים לראות כאן וכאן וכאן עדיין סימנים של ירי. הגדר הזאת מדברת יותר מכל אדם אחר שיספר את הסיפור שקרה פה. 6 בבוקר שמחת תורה, אנחנו קמים כמו בכל שנה להתפלל מוקדם בישיבה, וב-6:29 בבוקר מתחיל ירי רקטי מאוד מאוד משמעותי לכיוון שדרות והעוטף, ואנחנו מחליטים לצאת על מנת למצוא אתרים של נפילות. אנחנו יוצאים עם הרכב מהישיבה ואנחנו מגיעים כאן ממש על הכביש הזה. ממש כאן חונה אותו טנדר לבן מפורסם, והמחבלים שנמצאים בתוכו כבר בעצם פורקים פנימה לתוך התחנה, ממש מכאן, מהשביל הזה, והם משאירים מחבלים שנמצאים על מכונת העירייה מאחור, וכשאנחנו באמת מגיעים לקו שרואה את תחנת המשטרה, המבטים שלנו מהמבטים של המחבלים מצטלבים, ומתחיל ירי על הרכב שלנו. יש רכב עם מכונת ירייה על התחנת משטרה בשדרות. אני מאמין שכבר, לא יודע, השתלטו עליה. עם מכונת ירייה, אני תפסתי קו עד, זה רכב של החמאס, אני יודע איך הרכבים שלהם נראים. מכונת ירייה על הגג, קיבלנו צרור על האוטו, בנס הצלחנו לברוח. אנחנו מצליחים להתפרסס, תוך כדי פרסה, אחד החברים מצליח להוציא את הנשק מהחלון ולפגוע במחבל. אנחנו מגיעים לחומוס של תחינה שנמצא ממש מאחורי תחנת האוטובוס הזאת. 40 מטרים מתחנת המשטרה, מקימים ממש תחנת טהרן, תחנת אירוע רב נפגעים, ובעצם כל פעם אנחנו מתקדמים, מגיעים ממש עד לנקודה הזאת, לפעמים אפילו יותר קדימה, שכל השטח הזה הוא שטח שהוא מאוד מאוד מאוים, הוא שטח שהמחבלים שולטים עליו באש. הנקודה הכי קדמית שהגענו אליה לטפל ולפנות בפצועים הייתה ממש לכאן, 15 מטר מהכניסה, מהפתח של תחנת המשטרה, תחת אש, תחת רימונים שנזרקים עלינו, הכל כדי להציל כמה שיותר חיים. עומר פינצ'ו וחבש בכיר בשדרות בתחנת משטרה. מה קורה? בסדר, יש כרגע דיווח מהימ"מ על 3 פצועים קשה שממש בשניות הקרובות יוצאים אלינו. מגיעה פצועה ראשונה, כדור בירך, אנחנו מטפלים בה, עוצרים לה את הדימום, ככה אנחנו ממשיכים עם עוד כמה פצועים. ורק כשאנחנו נוסעים לכיוון תחנת מד"א שדרות, אני מתחיל להבין מה עשו פה אותם מחבלים בתושבי העיר. אנחנו מגיעים לתחנת מד"א שדרות, ואחרי איזה חצי שעה שאנחנו שם, מגיע טנדר צבאי, והוא פותח לנו את הדלת מאחורה, ואומר לנו, חבר'ה, בואו תפרקו, ואנחנו רואים שם 8 גופות אחת על השנייה. ואחרי כמה דקות הטנדר הזה חוזר עם עוד ערימה, וגם בה אנחנו מטפלים. סך הכל 30 גופות. ואני מחליט לחזור לתחנת המשטרה, ופה אני מצליח לחבור לאמבולנס ממוגן ירי שהיה לו חוסר בצוות, ואנחנו מתחילים לנהל טיפול בפצועים ולפנות אותם לכיוון צומת חילץ. בטוח שזה עוד משהו שאני אספר עליו לילדים שלי ולנכדים שלי, מה זה להיות כונן במגן דוד אדום בשמחת תורה תשפ"ד, מה זה להילחם על חיים של כל פצוע, להילחם על כבוד האדם.